עם אגונות ייבום שלאלמנה אין ילדים, אז היא צריכה להתייבם או לחלוץ, אבל האח לא נמצא, הוא נעלם, לא יודע איפה הוא. או הוא לא רוצה, הוא רשע, הוא לא רוצה. או הוא מאחורי מסך הברזל, שאז אי אפשר היה להגיע לרוסיה, לא מרוסיה לפה, לא מפה לרוסיה. מה עושים? אז היה רעיון לרב דוד צבי הופמן, פשוט מלמד להועיל בפרק ג' בחלק ג' לעשות קידושים על תנאי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, בתנאי שלא תיפלי ליבום. ואז אם היא נופלת ליבום, הקידושים בטלים למפרע. קושיה במסכת שלנו דף י"ח עמוד א', אסור לבטל מצוות יבמים. איך אדם מבטל מצוות יבמים? גיסתו אשת אחיו נופלת לו ליבום, הוא לא רוצה לייבם אותה, לא יודע למה, הוא לא רוצה. אז הוא קודם, הוא מקדש את אמא שלה. או את ביתה, או את אחותה, לא משנה. ואז הוא פטור ביבום, כי היא ערבה לו. אומרת הגמרא אסור. התורה אמרה לעשות ייבום, תעשה ייבום, ואל תתרתן עם אחרת כדי להפקיע ייבום. אסור להפקיע ייבום. אז זה בדיוק מה שאמר הרב דוד צבי הופמן. להפקיע ייבום על ידי קידושים על תנאי. אומר לא, אני לא מפקיע ייבום. מה זה להפקיע ייבום? כשיש עליך מצוות ייבום, אתה צריך לייבם את אשת אחיך, ואז אתה קופץ, ואתה מתחתן עם אמא שלה, ואז אתה כבר לא יכול להתרתן איתה. אבל חלה עליך מצוות ייבום. אבל מה שהרב דוד צבי הופמן אומר, לא חלה עליך בכלל מצוות ייבום, לא נוצרת מצוות ייבום. זה לא שיש והוא מפקיע, לא נוצר. למה? כי זה קידושין על תנאי. וקידושין, אז מתברר למפרע שהם לא היו נשואים לעולם. אם הם לא נשואים לעולם, אז לא צריך שום דבר. אין ייבום, אין כלום. למעשה הוא דוחה בגלל שני נימוקים אחרים. א', יוצא שאתה הופך את כל הנישואין למפרע כבועל בילת זנות. אתה מפגיע את כל הקידושין
את הקידושין, הם לא היו נשואים, אז הם חיו 10 שנים, לא יודע כמה, בלעד זנות. אסור. כמובן, אותו נימוק יהיה על ההצעה של קידושים על תנאי כדי למנוע ייבום, עיגון עם הבעל, לא רוצה לתת גט. למה הוא לא רוצה? הוא רשם מרושע. הוא לא רוצה לתת גט. הרי את מקודשת לי בטבעת זו על מנת שאם מגיע לך גט, אז בבית דין אתן לך גט. ואם הוא לא רוצה לתת לגט, מופקע עם הקידושין ולא צריך גט. החכמים התנגדו. יוצא שאתה הופך את כל מה שהם היו יחד לבילת זנות. ויוצא מהרגע הראשון, היא ספק אשתו, ספק זונתו. כי אפשר לדעת מה יקרה. יש זוגות חיים יחד, ופתאום מחליטים להתגרש. למה? לא יודע, זה לא הנושא למה. אז יוצא שהיא ספק אשתו, ספק זונתו. מה זה פה? לכן, גדולי ישראל פסלו את זה מכל וכל. מדי פעם, שוב, ההצעה הזאת הועלתה על ידי רבנים מודרניים למיניהם, והחכמים ביטלו, ביטלו, ביטלו. זו התשובה האחרונה, אגב, שכתב הרב קוק בחייו. תשובה. היה חולה אנוש במיטה, חצי מת. כתב מכתב בכתב רועד, חס וחלילה וחלילה וחס, אין דבר כזה. אז כמו שאין קידושים על תנאי, שלא יהיה מקרה שהיא מסורבת גט, אין קידושים על תנאי שהיא תהיה מסורבת ייבום. זה הנימוק הראשון של הרב דוד צבי הופמן כדי לדחות את הרעיון הזה. נימוק שני. זה נכון שזה לא נקרא מה שכתוב בגמרא לבטל מצוות יבמין, כי לא נוצרת מצוות יבמין. אבל בכל זאת, אתה מכניס למצב שאין מצוות יבמין. למה זה דומה? מסרת מנחות, שהיה שם רב אחד, שהיה עושה לבגד שלו קרן עגולה, כדי להיפטר מציצית. אמר לו מלאך המוות, כך אתה עושה? להיפטר מציצית? אמר לו, וכי אדם נענש על דבר כזה שהוא לא יכניס את עצמו למצב שיהיה לו מצווה? אמר לו, נכון שלא, זה לא עבירה, אבל בעידן ריתך נענש. כלומר, הקדוש הוא כועס עליו. למה? לא יודע. יש סיבה שהקדוש הוא כועס עליו. אז כשהקדוש ברוך הוא כועס עליו, יש לו מצוות, זה מרכך. אבל אתה מכניס את עצמך למצב שאתה עושה קרן עגולה כדי לא לשים ציצית. אז הקדוש ברוך הוא, כשהוא כועס עליך, גם כועס על זה. רק מתירים, יש שמחמירים, לעשות קרן עגולה בשמיכה. זה משהו אחר. כי שמיכה זה בגד לילה. מה הדין בגד לילה? מחלוקת ראשונים. הוריתם אותו ביום ובו לילה. אז יש ראשונים, הרמב"ם ראש,
שבגד יום בלילה פטור. נגיד תלית קטן. יש אומרים בגד יום חייב ביום ובלילה, אבל בגד לילה פטור ביום ובלילה. תלוי אם זה בגד יום או בגד לילה. זה שיטה א', שיטה ב', לא. כל בגד בין בגד יום בגד לילה חייב ביום, כל בגד מיום לילה חייב בלילה. מסקנה, בגד יום ביום חייב לכל השיטות. בגד יום בלילה או בגד לילה ביום, ספק דורייתא. בגד לילה בלילה, פטור. לכל השיטות. שמיכה, זה בגד לילה. זה בגד לילה בלילה, פטור. כן, אבל אדם גם ישן ביום. הוא לא קם ב-4 בבוקר, לא יודע. אז יש לו בגד לילה ביום? זה לא בגד. בגד זה שמתלבשים. פה הוא לא מתלבש. ומה אם הוא יושב מסביב למדורה, הוא מתכסה בשמיכה בבוקר? זה בעיה. או מי לא מסביב למדורה, סתם קר לו, מתעטה בשמיכה. בגד לילה ביום, צרציצית. אולי אפשר להתעקש, לומר לא. זה לא בגד. שמיכה אולי זה לא בגד. מגבת זה ודאי לא בגד. אדם מתעטה במגבת, ציצית, לא. זה לא בגד. או איך קוראים לזה? ברדס. כן, מעיל צהוב, איך קוראים לזה? שמירה כזה. מה? וסט. אפוד, אפוד. זה לא בגד. בגד זה בגלל החום, הקור, ולא יודע מה. זה שיראו אותו. זה לא בגד. מגבת זה לא בגד. דגל, דגל. שאנשים מתעטפים בדגל. זה לא בגד. לא צריך ציצית. אבל יש, אם כן, שמיכה אפשר להקל, כי זה בגד לילה ביום, מחלוקת. זה לא בגד, מחלוקת. זה לא עיטוף. אבל יש שמחמירים שמים קרן עגולה, לא חייבים. אבל הוא, על הבגד שלא עשה קרן עגולה, אז אדם לא צריך להכניס את עצמו למצב שהוא מפקיע את עצמו ממצווה. זה לא מה שכתוב בגמרא שהוא מפקיע. מפקיע הכוונה חל עליו ייבום, והוא מתחתן עם האימא. פה הוא מפקיע מראש, הקידושים לא יחולו, וכל פנים זה לא חלק. לכן, הקושי הראשונה, הרב דוד יופמן, תירץ. שזה לא נקרא מפקיע את המצווה של ייבום, כי מראש נעקר למפרע. אלא בעילת זנות הוא כן מקבל שזה דוחה את הרעיון, וגם מה שאמרנו עכשיו כמו ציצית. המסקנה שלו היא שלו, חוץ ממקרה יוצא דופן, שהבעל, זאת אומרת האח, נעלם. עכשיו יודעים פחות, יודעים כל אדם איפה הוא נמצא. אז לא ידעו. לך תחפש במדינה רחוקה. קשה למצוא אנשים וכו' וכו'. והיה מקרה בירושלים. אחד עלה מרוסיה, והייתה לו תאונה בשבת. או דקה לפני שבת. ובשבת אמרו הרופאים, יש לו עוד שעתיים לחיות. עכשיו אשתו תהיה זקוקת ייבום, כי לא היה להם ילדים. והאח שלו ברוסיה, מאחורי מסך הברזל. הוא לא יבוא לפה. הוא לא רצו לתת לו אישור, הוא עובד במפעל ביטחוני, בלה בלה בלה, והיא לא יכולה לנסוע לשם. אז יש פתרון. אם זה היה ביום חול, היה פתרון. גט. אם הוא נותן לגט, לפני שהוא מת,
אז היא לא זקוקת ייבום. הציל אותה. אבל אי אפשר לפתור ולכתוב גט בשבת. אמר אחד מגדולי, מה? הוא היה בקרה. אמר אחד מגדולי ירושלים, יישא את ביתו של היבם. זאת אומרת, החולה. יעשה קידושים לביתו של היבם, זאת אומרת, אחיינית שלו, מותר להתחתן עם אחיינית, ואז היבם לא יכול לייבם את האישה, כי היא האימא של אשתו. האימא... שרת ביתו. זה מה שהם אמרו. קושיה, אבל אתה מפקיע קידושין, אתה מפקיע ייבום. לא. היא עוד לא זקוקת ייבום, הרי הוא עוד לא מת. הוא עוד לא מת. הוא ימות עוד שעתיים, אבל הוא עוד לא מת. לכן זה אפשרי. קושיה, אסור לעשות קידושין בשבת. זה לא קשה. כי למה שיאסור לעשות קידושין בשבת? מסחר, מקודש, קניין. קניין זה מדרבנן. יש דברים שהתירו קניין בשבת. למשל, מפטיר 100 שקל, מפטיר 200 שקל, שלוש, פתיחה 400 שקל, עוזב, עוזב. מה אתה עושה מסחר בשבת? לצורך מצווה אפשר. אפשר לצורך מצווה. הוא מעשה ברמה. שהגיע להיות רב בקרוקה. שאתה הייתה העיר הכי גדולה בפולניה. והיה צעיר מאוד, אני חושב. היה בן 18 או משהו כזה. אבל היה גאון עולם כבר בגיל 18. ואפילו יש סיפור שמלך פולניה לא רצה מתחים בין יהודים לנוצרים, ולכן הכומר הראשי היה צריך להסכים עם הרב הראשי, והרב הראשי עם הכומר הראשי. כאשר הכומר הראשי ראה שהגיע איזה אברך בן 18, הוא נעלב עד מוות. לא הייתה לו ברירה לקבל אותו. אבל הוא בא אל המלך, אמר לו, מה וכזה, המארץ בן 18, לא יודע כלום. אמר המלך, תבדוק אותו. אמר הרי, מה אתה מוכן? כן. שלח עגלה עם סוס. להביא אותו לארמון הכומר. אמר הרמה, לא. עגלה מלכותית. הוא היה הולך ברגל או באופניים, אבל פה. הביא אותו לשם. הכומר הראשי שאל אותו שאלות בלטינית. והוא ידע את כל התשובות, והוא ידע לטינית. איפה הוא למד לטינית? בשירותים. אנא לשים בשירותים. ספרים בלטינית. יש שמחמירים לא לקרוא בעברית בשירות. לשיטת הרמב"ם, באגרות. טוב, בסוף הוא ראה שהרמ"א הוא צעיר, אבל הוא אדם גדול. נחזור לענייננו. שבת ראשונה של הרמ"א, חתונה. אז עשו חתונות יום שישי. שעה לפני שבת. למה? חוסך סעודה. היו עניים מאוד. וחוסך אורחים. טוב, היו תומה. חתונה. אומר החתן, אני רוצה יותר נידוניה.
מסע מתן, מסע מתן, מסע מתן, שבת. גמרנו. אמר הרי מה? אפשר בשבת. אמרו לו, למה? אמר רבינו, תם מתיר. דת יחיד, בשעת הדחק. רבינו תם חזר בו. הוא חזר בו, אני לא חוזר בי בו. מה פשוט חזר בו? שיטת רבינו תם, מסכנה היתומה. אחר כך מי יגיד שהוא ירצה וזה. כל גדולי קרוקה התכוונו לאכול אותו. למחרת נתן שיעור, הסביר את הכל, בירר את הכל. מי שאוהב סיפורי מתח, יקרא שוט הרמה, זה שם. אפשר לקבל שולחן ארוך, משתברוח, חלק ג', ללכות שבת. כלומר, בשעת הדחק, אפשר, הנה, שולחן. בשעת הדחק, במקרים יוצאי דופן, אפשר קידושים בשבת. צריך להיות בשין מם, אני חושב. שין מם. כמה דינים אסורים בשבת. מעתקים בגדים. זה לא שין מם, אולי שין, שין למתת. עם הכולל. אז אם כן. לא מקדשים, אומר השולחן ערוך. ויש מתירים לקדש. אחד אין לו אישה ובנים, רבינו תם. ואפשר דהו הדין הכניסה לחופה שרי. ואף על גב דלא קיימה להנחי, אין הלכה כרבינו תם, מכל מקום סומכים על זה בשעת הדחק. גם כי גדול כבוד הבריות, כמו שרגילים שלפעמים שלא יכולים לשוות עם הנידוניה ביום שישי עד הלילה דוסים החופה והקידושים בליל שבת, הואילו כבר הכינו לסעודה ולניסויים והביא ביוש לקלה ולחתן עם... לא יכנוס אז ומכל מקום לחתחילה יש להזדהר שלא יבוא לידי כך. רומן שלם הוא כותב. כי זה קרה הדבר הזה. הוא אומר שזה קורה הרבה. בחורה שלא היה לה כסף, היא לא התחתנה. הרי זה תוספות קידושין, התחלת פרק ב' שאסור להשיא קטנה. מן התורה מותר, אבל כתוב לא לעשות את זה עד שתהיה גדולה ותאמר בזה אני רוצה, בזה אני רוצה. מה, היא תתחתן בגיל 5, אם מישהו יקנה לה מתנה בובה, היא תתחתן איתה, והוא נבלה. אומר התוספות, אנחנו מסיעים בנותינו בגיל צעיר. כי אם יש לנו כסף, לא חושבים הרבה, מסיעים אותה. מחר יבואו. הנוצרים יארגו אותנו, או לא יארגו, יגנבו את הכסף, מה יהיה איתה? אז עדיף שתהיה נשואה עם אחד כזה, מאשר נשואה בכלל. הקיצור, הוא אומר, הרי מה זה קורה הרבה. לכן, בשעת הדחק, כמו זה, אפשר קידושין בשבת. שיעשה קידושין לאחיינית שלו. ואז, היבם, לא צריך לייבם. אבל אתה מפקיע, אסור לבטל מצוות יבמים. אין עוד, כי הרי הוא חי. כמובן, אחרי שהוא מת, האחיינית, היא תהיה אלמנה, אבל האחיינית לא היו אחים. כי אחרת היא נופלת, או לא זוכר. היה בסדר. אז זה מה שהציעו.
כן, מי יש לו שאלות? הם מפחדים מזנות. מפחדים מזנות. לא מזנות, מניאוף. מפחדים מניאוף. אז הם מעדיפים בילת זנות על ניאוף. אבל זה חידוש, הדבר הזה. באופן פשוט, לא בגלל מקרים מסוימים, נהרוס כל קדושת הנישואים אצל החילוניים. אז יש תקלות, יש תקלות. עוד שאלה. מה הבעיה לעשות? כנף עגולה? נו, אותו דבר. כנף עגולה, אתה מפקיע את עצמך. אתה מה... זה לא שאתה עובר על עשה. אתה מפסיד עשה. במקרה הזה. כי במקרה הזה, זה כדי... זה לא שאני עושה קידושים על תנאי פן שמה אולי... זה עומד עכשיו לפניי. זה משהו אחר. עכשיו זה עומד לפניי. מה שהגמרא מדברת, מה הבעיה? תתחתן עם הבת, למה אתה מתחתן עם האם? אבל שם, שם אין מה לעשות. הוא לא ייבם, הוא ברוסיה. כן, עוד שאלות. זה לא בסדר גמור. מתברר למפרע שזה היה בילת זנות. כל ביום הראשון שאחרי החתונה, כל בילה שלו היא תלויה ועומדת. מתברר בעתיד אם זה בילת זנות או לא. אתה אומר שהיום ממילא לא עושים ייבום אל החליצה. אבל כשאנחנו מקים את החליצה, סוף סוף, אנחנו גם ככה עושים חליצה במקום ייבום, שזה גם ככה פחות טוב. נכון. תלוי. כי יש אומרים שחליצה זה יותר טוב מייבום. כי מי שמייבם לשם יופי, קרוב להיות בלעדו ממזרים. אז לכן זה חומרה. לחלוץ ולא לייבם. לא להתחתן בכלל. זה חומרה לחלוץ ולא לייבם. אבל בי שהספרדים והתימנים לא קיבלו את החומרה הזאת והיו מייבמים. אבל במדינת ישראל הרבנות הראשית אמרה לא. כולם לחלוץ. באותו עניין שהרב ידעו עכשיו להזכיר, איך אם הספרדים לא קיבלו את אבא שאול, אז איך הרבנות הראשית הכניסה את אבא שאול גם לספרדים? אבל הם בסוף עושים ביטול עשה אולי, או חליצה במקום ייבום מהמצרים. כי בארץ הספרדים נהפכו לאשכנזים, הוכחה שבמקום לומר אבא שאול, אתה אומר אבא שאול. אז אתה רואה? סותר את עצמו. תראה. יש על זה תשובה ארוכה של הרב עובדיה יוסף. אז הוא היה אב בדין במצרים וכו'. שזה לא תקין, לדעתו, התקנה הזאת של הרבנות הראשית.
אבל כבר השיבו על דבריו. איפה זה כתוב התשובה על דבריו? לא זוכר, בכנס תורה שבעל פה. אחד מגדולי ירושלים, שמותר, מותר לבית דין לתקן תקנות. בשב אל תעשה וכן. אם הוא רואה שיש תקלות וכו'. זה לא, מלבד הבעיה הזאת, זה מסובך ייבום. אותו דבר על להתחתן עם יותר מאישה אחת. עושה בעיות. טוב, סיימנו את כל הנושא. טוב, חתנים, מזל טוב.